ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ריקלין ושוט. מקווה שאתם בסדר, דודו אולצמן, ערב טוב. הלאה, ערב טוב. מה שלומך? אני דווקא קצת מאוכזב ממה שאנחנו תכף מתחיל, אבל... כן, בוא אני אגיד הצפים שלי, בגץ מבטל בדקות האחרונות את חוק ההסדרה, שוב התערבות, אני כבר לא ספר כמה חוקים בגץ מבטל, חוק ההסדרה לגבי מקומות בעייתים, נקרא להם בהתיישבות ביש, עוד מעט נפרט. לגבי קרקעות. לגבי קרקעות והבתים שבנויים עליהם. נכון. אלפי משפחות שקנו בתום לב, צריך להגיד, הם לא ידעו מה, מי נגד מי. זה קשור לכל מיני תכנונים וסיפורים. גם לפי המינהל למציא קווים חדשים, בגץ כרגיל מבטל את החוק שהממשלה רצתה. צריך להגיד, עוד מעט יגיד את זה פה ידידי נריה מאיר, הוא אמר את זה לפני התוכנית, ויגאל להב נמצא איתנו, נכון? ראש מועצת קרני שומרון. אני רואה שמראים אותם, אז אני אציג אותם. הכל מתחיל עם מנדלבליט, שהיועץ המשפטי לממשלה, שמסרב להגן על עמדת המדינה. זה חלק מהאנומליה, מחוסר בעיניי, התקינות השלטונית, פה בין ממשלה שרוצה לעשות דברים, לבין יועץ שאמור לשרת אותה, ובמקום זה מנסה לנהל אותה. אבל בואו נתחיל עם הציוצים, ותכף נרד לעומקם של דברים. קדימה, מוסי. טוב, כן, בבקשה. האם בדיעבד שריפת מבנים היא מהלך נכון כדי לזעזע? אז עמו שוקן עונה, מי יודע, אולי כדי למחות, כלומר כן, זה... כן, זה ציוץ אני רוצה לפרט, אני רוצה להגיד, זה ציוץ ארוך שבו אני צייצתי נגד הארץ, שפרסם כתבה אוהדת להצתה של מבנים של המועצות הדתיות. ושאלתי שם מה קורה, ואז התחיל דיאלוג בין עמו שוקן למישהו, צריך להגיד, לפני זה אני אומר ביושר, הוא אמר שהוא נגד, אבל אז הוא פתאום מדבר אחרת, מול בישראל שבעצם לא יודע... מדבר אחרת... במודפס, מה שנקרא. כן, ומדבר בעצם שהצתה של מבנים יכולה לעורר דיון. גם במאמר זה השתמע כך, וגם, שמע, דודו, שוב, זה בא ממכם, אני לא מבין את הדברים האלה. הוא נותן את הרמיזות האלו, שזה הבעיה לכל העניין. נותן קריצה, נותן קריצה. וזה הוא נותן באיזשהו מקום לגיטימציה. בדיוק. וזה לא יכול לעשות אדם שהוא אחד משלושת המולים של העיתונות המובילה במדינת ישראל. אתה צודק, ובמיוחד כשהם נזדקים, הכל דג מחיר שקורה על מבנה, אבל לשרוף מבנים של דתיים או יהודים, או בכלל לשרוף מבנים. עמוס שוקן, עיתון הארץ, מדי פעם הארץ משתגעים. אוקיי, אין שום דבר חדש. קדימה. השתלטו תושבי ג'ואריש והפסורה על גדר הנמשכת. שחקנים חדשים בתמונה, תושבי עזה. קורנס רוטר, שלושה תושבי עזה, שעברו לרמלה, ולאחר מכן רכשו דונם קרקע בגדרה, וגידרו לעצמם עשרות דונמים. אלו תושבי גדרה החדשים שתקפו ופצעו חקלאים בשבוע שעבר, וגרמו לו לנזקים של עשרות אלפי שקלים. תקשיב, זה התחיל בדרום, ולאט לאט זה עובר לכיוון המרכז, והנה הדוגמה שאנחנו בעצם רואים את זה, גדרה. מה שאנחנו כל הזמן אומרים, המדינה בין חדרה לגדרה, אנחנו כבר מתקרבים אוטוטו למרכז, ואף אחד לא עושה שמה שום דבר. זה ציוץ שמופנה כולו לשר לביטחון פנים החדש, שמראה פעילות ויוזמה. אדוני השר אוחנה, לא לעניין. קדימה, מוסי. ראיתם את הסדרה על אפשטיין בנטפליקס? מה לא הראו שם? את הדבר הכי חשוב. אפשטיין בסך הכל היה הקוף של לזלי וקסנר. כן, אותו וקסנר מקרן וקסנר, שמחנכת פה לערכים את כל אנשי הפרקליטות, משטרה, צבא, שופטים וכו'. ללא מכרז וללא פיקוח של השבק, בסוגריים קרן זרה לא ישראלית. טוב, אתה רוצה להגיד על זה משהו? תקשיב, אם אני אגיד על זה, אז אני גם צריך ללכת להגיד על אלן דרשוביץ', שאתה יודע שגם כן... אפה, איזון. אז לא, שיהיה, לא, לא. ולכן אנחנו מדברים על אהוד ברק, הבנתי, אלן דרשוביץ', שתומך בראש הממשלה מבחוץ, הוא בכלל דמוקרט מארצות הברית, הוא כמו אהוד ברק, שהיה פה ראש ממשלה, והתקשורת מתעלמת. אגב, שים לב שפתאום אהוד ברק לא מתראיין בתקשורת בזמן האחרון. הוא נעלם. לא יודע מה קרה לו. מישהו ראה את אהוד ברק, חברים? ציוץ הבא, מוסי. הרגשתי כאדם שעבר אונס. שמואל הספרי, המחזאי בעל מגע הזהב, מוצא החודש את... לא, אני חושב... בוא, תעזוב את זה. הרגשתי שעבר אונס. שמואל הספרי, אנחנו מתייחסים למה שהיה בן קלמן ליבסקינד לזהב הגלון אתמול, שהיא הצדיקה לכאורה את העניין של הערבים והפלסטינים, והוא דיבר איתה, מה ההבדל בין זה? אפשר לדבר גם על להצדיק חלילה את מי שעושה אונס? ואז היא אמרה לו, כאלה דברים אל תגיד, כי אסור להגיד כאלה דברים. אז יש פה ציוץ שמראה שיש אנשים בשמאל שעושים השוואה לאונס, כמו ששמואל אסף ככה אמר, ועליו אף אחד לא אמר מילה. אתה יודע, מה שאומרים אצלנו, דודו, נכון. זה לא אותו הדבר. נכון. יש לנו עוד אחד? נעבור יאללה. טוב, ערב טוב לנריה מאיר.
מנכ״ל ביתר הלאומי, אתה גדול תושב רחלים. ועורך דין. ועורך דין, נכון, ערב טוב ליגאל להב, ראש מועצת קרני שומרון. ערב טוב. איתכם אנחנו רוצים לדבר על ההחלטה של בג"ץ, דודו מוזמן להתערב כמובן. בוא נריה, תן לנו בבקשה את ההחלטה, מה ההחלטה אומרת, ותסביר למה התעצבנת כששמעת על ההחלטה הזאת. קודם כל נגיד במילה על החוק. מה החוק כן. אומר? החוק בעצם קובע, הוא בא לעשות סדר בכל הנושא של קרקעות ביהודה ושומרון, והוא מחלק בעצם את הקרקעות לשני חלקים. יש קרקעות שאין להם דורש, אין להם בעלים פרטי, בעצם תקנת תום הלב תאפשר לממונה על הרכוש הממשלתי לשים את הידיים על הקרקעות סקר, קרקעות מדינה, או אלה שלא מוגדרות ולא מסודרות, ופעם אחת ולתמיד לקבוע שהן שייכות למדינת ישראל. אבל החוק משמעותי יותר בהקשר לקרקעות הפרטיות, כי אנחנו יודעים שכל ההצטלה של השמאל הייתה לתפוס איזו חתיכה קטנה במגרון, וחתיכה קטנה בהמונה, שהיה לך את הזכות להקים אותם, לקחת את המקומות תודה. האלה, ועל ידי זה שתופסים את הזנב, של המקום בעצם לפנות את היישובים ולגרש אותם. והחוק בעצם קובע שגם אם יש שטחים פרטיים או קרקעות פרטיות של ערבים, אז מה שהממונה בעצם יכול להציע לאותו ערבים, להגיד לו, יש לך שתי אפשרויות. או שאנחנו נותנים לך פיצוי של 125% בשנה. חלופה. או שאנחנו נותנים לך קרקע חליפית. כן, בוא נגיד זה לצופים, כי לא כולם, מי שלא תושב יש לו כל כך בקי. החוק הזה נועד לפתור בעיה של אלפי משפחות יהודיות. נכון. שגרות כבר עשרות שנים ביהודה ושומרון. 2,000 משפחות, 26 יישובים, אתה יודע, זה לא מחז, אני גר ברחלים, זה יישוב קטן. אבל אנחנו מדברים פה על ההארדקור של ההארדקור. קדומים, אופרה, בית אל, אלון מורה, גם מצפה קרמים, יכול להגיד גם מחמש. גם מחמש, נכון. יישובים שהם אבות היישובים היהודים. יגאל להב, ראש המועצה קרני שומרון, תגובתך לפסיקה של בג"ץ. אני חושב שהיא אומללה. אני חושב בעצם זה שבג"ץ היום מתערב בהחלטה שלטונית. החלטה שכבר עובדים עליה שנים. אנחנו כבר תקועים עם הקו כחול ושינוי התב"ע כבר כמעט 13 שנה. אנשים קנו בתמימות קרקעות מהמינהל במכרז, בתב"ע מאושרת, שילמו את כל הכסף שלהם למינהל האזרחי, שילמו את כל הכספים בגין הקרקע, ופתאום מוצאים את עצמם היום שהם לא יכולים כאילו בכלל להמשיך לבנות, למכור את הבית או להשלים את הבית. היה כבר החלטה שאומרת שיש הסדרה, שאתה בא, שאותו תכנון בניית ערים, גוברת על הקו הכחול שהוא המצאה יחסית חדשה, וזה היה המשמעות שלה. בן אדם שקנה כחוק את ביתו, על תב"ע מאושרת, שבגינה לא הייתה שום התנגדות כאשר אושרה תב"ע, הבית שלו יכול להיות מאושר. שאין ויכוח מהצד הערבי. אין ויכוח, זה פשוט אמצעי. אין בקשה לקרקע, אין דרישה לקרקע, אין חלוקה דעות על הקרקע, לא התנגדות לתב"ע. אז למה? הכל תקן. וזאת השאלה. צריך להגיד את האמת. למה? לא, כי זה לא ויכוח משפטי. זה פיגוע בתנועה הציונית. החלטת בג"ץ זה פיגוע משולש. גם בתנועה הציונית, גם בעיקרון הפרדת הרשויות, שהכנסת חוקקה את זה אחרי תהליך ארוך של התנגדויות, אם אתם זוכרים. אוקיי, תעשה משפט. ופגיעה בדמוקרטיה. אסור לנו לתת לבג"ץ להמשיך ולדרוס את הדבר הזה. הכנסת חייבת לחזור ולחוקק, וזה צריך לתת דחיפה גדולה להחלת הריבונות. מי איתן? נועלת כאן, הכתבת משפטית של מקור ראשון. שלום, שלום. בעבר פה בערוץ 20. תגובתך למשמע שוב בג"ץ, ההשתוללות שלו? טוב, זה היה צפוי, זה לא הייתה הפתעה לאף אחד. בהחלט גם אפשר היה ניתן לצפות שהחוק הזה יתבטל ברוב של 8 שופטים מול אחד. אחד שאנחנו שמים לב לדעות הפרוצות יותר ויותר, השופט נועם סולברג. שאמור להיות יום אחד גם נשיא בית המשפט העליון. נכון מאוד. והחוק הזה מגיע אחרי 3.5 שנים של צו ביניים. כן, הוא עבר בכנסת בקריאה שנייה ושלישית, אבל הוצא צו ביניים באמת לחוק הזה בעקבות הבג"צים הרבים מאוד שהוגשו באמת נגד החוק. ואתה יודע, התזמון הזה הוא קצת לא מפתיע. על זה רציתי לשאול אותך. התזמון קצת לא מפתיע. איילת, אני רוצה שתרחיבי לי. למה דווקא עכשיו, כשמדברים ריבונות כן או לא, הרי בית המשפט לא סתם פתאום הוציא את זה. זה לא רק שיח הריבונות, זה גם ממשלה שנוח... לפגע בה. כן, נוח להוציא את הפסיקה הזאת כשהיא נמצאת, וזה לא ממשלת ימין שעכשיו תתנגח בכל הכוח וכולי, למרות שעכשיו אנחנו רואים ממש עכשיו הודעה של הליכוד, מצער שבג"ץ פסק איך שפסק, ואנחנו נפעל לחוקק את החוק הזה מחדש. נמאס מההודעות האלה. גם נמאס מהמאס... נמאס מההודעות האלה של הליכוד. אבל אני אגיד לך ממה עוד נמאס, שכל פעם, שגם אם ינסו לחוקק את החוק הזה מחדש, בדיוק כמו שקרה עם חוק הפיקדון וחוק המסתננים... הליכוד הודיע שהוא יחוקק מחדש, אבל... אמת, אבל יחוקקו מחדש ויחוקקו מחדש, פסקת ההתגברות. וזה יגיע לבג"ץ, וזה ייפסל שוב ושוב. וחוזר חלילה. אלא אם כן תהיה ריבונות, ולכן אני רוצה לשאול אותך, יגאל, האם לדעתך, כתוצאה מעכשיו הפסילה הזאת של ההסדרה, הקולות שאני תומך בהם, שתומכים בעסקה הזאת של הריבונות,
יגברו במועצת יש"ע, כי אנחנו בבעיה. רק לחזור ברשותך משפט אחד, יש פה גם ברוך כלכלי. 2 מיליון שקל או 3 מיליון שקל פיצוי על כל בית, כפול 2,000, אנחנו מדברים על מיליארדים. ברור. אני חושב שהבג"ץ לא חשב על זה עד הסוף. ולאה לשאלה שלי? לגבי הנושא של החלת החוק הישראלי. הריבונות, אנחנו כבר ריבון בשטח, אני תמיד מנסה ללכת למינוח הנכון. אני חושב שהרוב היום בעד. אתה? בעד. אחד, אני חושב שגם המתנגדים עד לפני חצי שנה ניסו אפילו אצלהם בבתים שלהם להכיל את החוק הישראלי. אני מזכיר שהיה מעלה אדומים תחילה, היה ביקת הירדן תחילה, והנה עכשיו פתאום, אף אחד לא אמין, בואו, בינינו, כולנו היינו כחולמים, שפתאום בא נשיא ארצות הברית, אחרי שהוא עשה את זה עם רמת הגולן, ואחרי שהוא עשה את זה עם ארצות הברית, ובאמת צריך לשבח גם את טראמפ וגם את ראש הממשלה בנימין נתניהו. החלת החוק זה תהליך שאני 31 שנה חי את השומרון, יותר כבר, 34 שנים חי את השומרון. איפה גדלת? תל אביב, טרופלדור. טרופלדור, בית הקברות המדהים. אריק איינשטיין. מהמשפחה שלי הקימו שם את בית הכנסת ליד, אבל לא משנה, כן. זה של איפה שהיינו מתפללים. ואני חושב שזה רגע היסטורי. רגע היסטורי שפשוט במכה אחת, השלטון הצבאי שמנהל אותנו עד היום, אנחנו תכף... המינהל הזה. הגנתי עכשיו מהמינהל האזרחי, פשוט נעלם. ופתאום אתה יכול לאשר מרפסת מול לשכת תכנון מסודרת, ולא מול קצין צהלי. תגיד, התחושה שלי היום שמרבית, היה לי היום שיחה גם עם יוסי וגם עם החברים האחרים, קודם כל הם כולם מוזמנים אליי הביתה כדי להוריד את הטונים. אני לא חושב שאסור לתת לפלג היום את מועצת יש"ע. האנשים שם היקרים, חשוב להם... יגאל, חבל שאתם לא מביאים את זה להצבעה, כי לדעתי הרוב במועצה תומכים בתוכנית. אני חושב שאתם עושים טעות בזה, ולא מצליקים את הצלחים. לא, רגע, רגע, תלך איתי, בבקשה. בבקשה. אתם נפגשתם גם עם בני גנץ, ובני גנץ בעצם נותן לכם עצה מפאיניקית קלאסית. היא כבר הגיעה לאוזניך, אתה אומר. כן, היא הגיעה לאוזניים. מה העצה שקיבלת? לחטוף את מה שאפשר ולהילחם על מה שלא. להרוג טורקי ולנוע. חבר, זה לחלוטין מה שאנחנו אומרים. גם בפגישה עם ראש הממשלה אמרתי, קודם כל אני לוקח את מה שיש ונלחם על מה שלא נוע. אבל יש לך פה חתיכת ניהול סיכונים, סליחה שאני מתפרצת כך, יש פה ניהול סיכונים שהוא מהגבוה ביותר, ובטח כלפי אנשים שכבר נכוו פעם אחר פעם, מכל מיני באמת שיטות כאלה של ניהול סיכונים כזה. יש פה גם מהבחינה הזאת של לקחת את ההצעה הזאת ולהתקדם איתה, העיקר להתקדם ולהילחם ממה שיש אחר כך, מה אתה יודע מה יהיה בהמשך? אז אני אגיד משהו, אני מחזיק פה את הפתק מהפגישה עם ראש הממשלה. או. באתי כדי להקשיב, אמרתי את זה גם לפני הדיון וגם אמרתי לראש הממשלה, אני באתי כדי לשמוע. לא רציתי לבוא עם דעה ולא לצאת בהצהרות לפני זה עד שהוא לא התחיל לדבר. והפעם הראשונה שכל ראשי הרשויות שתקו, ונתנו לראש הממשלה וליריב לוין לדבר. אז קודם כל אין מפה. הדבר היחידי שיהיה זה מפה ארטילאית שמצולמת מלוויין עם קווים בערך כמו של קו כחול עם טוש של 3 סנטימטר. הרשויות הוא באמת מודל לא הותקנו, וזו הייתה תקלה שלו, והוא אומר שמעכשיו בתהליך של צוותי המיפוי, גם ביקשו ממני לרכז את הנושא, אבל ביקשתי שעוד ראשי רשויות יצטרפו לעניין, נשב יחד עם יריב לוין ועם צוות המיפוי הישראלי ונעבור עליו. הדבר הנוסף הוא שכל צירי התנועה באחריות ישראלית, בעלות ישראלית. זאת אומרת, כל הדבר הזה שהאם אנחנו נפגש קומנדו כזה או סיירת כזאת היא פלסטינאית, לא אמור... גם אם תהיה בעיה בצירים, מי מתקן את הצירים? אין בעיה בצירים, האחריות ישראלית בלבד, צריך לזכור את זה, זה בניגוד למה שנאמר בהתחלה. אין יישובים מבודדים. הוא אמר מראש, את כל היישובים המבודדים, אני רוצה לרצף אותם ברצף אחד, כמו יישובי גבר, כדי שלא יהיו לבד, וגם התנועה האלה, מי בדיוק כמו היום, בואו בינינו, אנחנו לא נוסעים בשכם. ולא נוסעים בקלקיליה, נראה לי התבלבלתם, הפלסטינאים לידינו, כל הזמן. עם מזון, אני לא נכנס לזון. הדבר השני, האחרון שהיה, זה באמת להיכנס לשיח. יש פה חלון הזדמנויות, שאני אומר לכם, אני חי אותו כבר באמת 30 ומשהו שנה. פעם ראשונה בהיסטוריה, אחרי שאנחנו מדברים כל הזמן ריבונות, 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 ריבונות על הכל. לא מלא דומים, ולא רק הביקה, ולא רק על הכל. עד היישוב האחרון שיש. במשפט, במשפט כבר רוצים לסיים, מה רצים? כמה הערות. דבר אחד, הרצף ההתיישבותי פה הוא של הפלסטינים, הרצף התחבורתי הוא של הישראלים. הכוונה היא באמת לגרום לאיזשהו היפוך בדבר הזה, שרצף ההתיישבותי יהיה של הישראלים, והרצף התחבורתי אולי יהיה של הערבים. אבל עוד דבר אחד, הסיפור הזה של... אגב, זה מה שיש היום. בתוכנית המאה רשום, באמת, שגם ראש הממשלה הבטיח, אף יישוב לא יפונה, אבל ההגדרה הזאת של יישוב היא מכוונת, מכיוון שאנחנו ראינו גם את רשימת 25 צריך לראות, אנחנו עושים פה לדברים עמוקים, כי גם ההגדרה השנייה, יגאל, מה זה יישוב, מה ההגדרה של יישוב, זה גם שאלה שיגאל אולי לא אמר, אבל צריך לדון בה גם, אבל אין לנו את כל הזמן בעולם, כי התוכנית צריכה לרוץ,
הכנו לכם פה תוכנית מדהימה. יגאל להב, שמחתי להכיר אותך. גם אותך, נריה מאיר. תודה. איצ'ה מאיר, מאופיים, על זכויות רבות בהתיישבות. שלכם, תודה רבה לכם. אנחנו נצא לפרסומות. ערב טוב, אנחנו עוזרים אליכם עם התוכנית שלנו, ואנחנו ממשיכים לעסוק בעניין של חוק ההסדרה והביטול, אני אגיד, השרויתי שלו על ידי בגץ. ערב טוב לחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. ערב טוב, שמעון. תגובתך. קודם כל, בואו נשים לב לעובדה שהשופטים מחכים 3 שנים אחרי שהסתיימו הדיונים בעתירה, ויש כמובן צו ביניים שמטלה את החוק. 3 שנים הם מחכים להזדמנות לפרסם את פסק הדין השערורייתי הזה שפוסל את החוק, בידיעה ברורה שיש להם חסינות, וההרכב הממשלתי הנוכחי הוא כזה שלמרבה הצער כנראה יאפשר להם לעשות את זה שוב ושוב ושוב, לרמוס את הכנסת, לרמוס את הציונות, לרמוס את ההתיישבות. השופטים כאן באופן חד משמעי העדיפו את טובתם של הערבים ביהודה ושומרון, כפי שהם עושים תמיד, חס וחלילה, חס וחלילה, לא להתייצב ולו לרגע בהגנה על זכויותיהם של המתיישבים, שבנו את הבתים בתום לב, שנשלחו על ידי המדינה, כי המדינה היא זו ששילמה. אני מזכיר, חוק ההסדרה ביקש להסדיר אך ורק מבנים שהמדינה הייתה מעורבת בהקמתם, ושלחה את המתיישבים לשם בתום לב. אני מציע לכולם לקרוא את חוות דעת המיעוט של השופט סולברג, מתאימה מאוד לעמדת הממשלה, עמדת הכנסת, כפי שהוצגו, והסבירו למה החוק הזה הוא נכון, גם משפטית, חוקתית, ולא פחות מזה תועלתנית, אומר סולברג בצדק, מה נרוויח מלפסול את חוק ההסדרה? הרי הבתים יישארו על עומדם, הקרקע לא תחזור לפלסטינים, החוק הזה לפחות מציע לבעלים הערבי, במידה והוא יצליח להוכיח את זכויותיו, קרקע חלופית או פיצוי כספי, אפילו עודף של 125%, בג"ץ לא עושה כאן לא חוק ולא צדק, לא מקדם שום דבר יעיל, הוא פשוט נלחם פעם אחר פעם אחר פעם בהתיישבות ובמתיישבים, שם את עצמו בצד הכי קיצוני, כן, השמאלי של הסקאלה הפוליטית במדינת ישראל, ואת הכל כמובן בסוג של תיאטרון אבסורד, בקסות של, כן, הרשת משפטית רצינית ובטיעונים מפולפלים, אבל אבלים, ומשפט אחרון, תראה, אני הערכתי מראש שזה יהיה פסק הדין, כיוון שברגע שהיועץ המשפטי לממשלה התייצב בבג"ץ נגד הכנסת, נגד הממשלה שאותה הוא אמור לייצג, אני מזכיר לך, הממשלה שכרה כאן עורך דין פרטי כדי שייצג את עמדתה, כי היועץ החליט שהוא מייצג את עצמו נגד הממשלה. היה ברור שכשהיועץ מטפס על כזה עץ, בית המשפט לא יפגע ביוקרתו, יפיל אותו מהעץ, ישבור לו את הידיים, את הרגליים. ופה אני אומר לנתניהו, אתה עלול להתעלות סביב אותו החבל שנקרח עכשיו על צווארה של ההתיישבות. גם כאן, הרי היועץ שם את כל יוקרתו על התיקים שלך, שום סיבה בעולם שעם הסימביוזה ועם יחסי אתם לכך שיש בין בית המשפט ליועץ, מישהו מהשופטים יסכים לפגוע כך ביועץ, אבל לצערי הרב, נתניהו מאפשר את זה כל השנים, והוא כנראה יצטרך להלין על עצמו. בצלאל, מה אתה מציע? מה עושים? להעביר מחר בכנסת את פסקת ההתגברות. תראה, שמעון, יש לפסקת ההתגברות רוב גדול מאוד בכנסת. גם בכנסת הזאת? כל הימין בקואליציה 53 ח"כים, אנחנו וישראל ביתנו כמובן נתמוך, יש קרוב ל-70 חברי כנסת שיתמכו בפסקת ההתגברות. אלא מה? גנץ מתנגד, גנץ עם 12 מנדטים בסקרים, יבלע כל פרדע ויעשה הכל כדי לא להגיע לבחירות, וצריך את הדבר הזה לנצל. אתה יודע מה? גם את חוק ההסדרה, גם את החוק שיאפשר להוציא מכאן את המסתננים, גם הפיקדון, גם המשמורת. בצלאל, אתה יודע מה הפיל שנמצא בשיחה בינינו? כן. ראש הממשלה יגיד לך, בוא תתמוך בריבונות, נפתור גם את העניין של ההסדרה. אבל זה הבל אבלים, תסלח לי. תסביר למה. ברגע שתחול, אני אסביר לך, מכיוון שדיני הקניין חלים גם במדינת ישראל. וגם כאשר יחול החוק הישראלי ביהודה ושומרון, אגב, הוא לא יחול על חלק גדול מהמאחזים האלה, שאמורים להיות מוסדרים, כפי שאתמול פורסם בכמה רשתות מקבילות אליכם. זאת אומרת, חלק גדול מהיישובים המכונים האחזים לא נמצאים במפת הריבונות, כאשר הריבונות לא תחול עליהם, אבל גם כאשר יחול החוק הישראלי ביישובים, עדיין יש את הבעיה הקניינית שצריך לפתור. גם אז הפלסטינים לדידו של בג"ץ יישארו התושבים המוגנים שצריך לשמור על זכויותיהם, אסור לפגוע בהם לפי כללי המשפט הבינלאומי. גם אז בית המשפט יגיד שצריך לשמור על זכות הקניין, ושהמדינה לא יכולה לפגוע ככה בשוויון ולפגוע ככה בזכויות הקניין. אין לריבונות שום קשר לשאלה הקניינית שאותה צריך לפתור אחרי עשרות שנים שבהם אנשים התיישבו בתום לב ובשליחותה ובברכתה של מדינת ישראל. אתה יודע מה, מבחינה מסוימת זה אולי אפילו יהפך ליותר מורכב בהיבט המשפטי הטכני. בצלאל סמוטריץ', תודה רבה לך. אני מקווה שאתה תגיש את הצעת החוק הזאת, היא חשובה מאוד. אני אגיש, ואני מאוד מקווה שגם הליכוד וגם החרדים יתמכו. כפי שאמרתי, אין סיבה בעולם לא לתמוך. גנץ לא יכול בחיים לפרק את הממשלה על הרקע הזה, הוא לא ילך לבחירות עם 12 מנדטים בסקרים. גנץ אמר היום לאנשים מיש, אמר להם, קחו מה שאתם יכולים ואחרי זה תיאבקו, אבל לא משנה, לא נפתח את זה. בצלאל סמוטריץ', תודה רבה לך. תודה.
תודה גם לך, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לברוך ידיד, ראש דסק הערבים שלנו. ערב טוב, שמעון. אנחנו הולכים לדבר על הממשלה הפלסטיני, שאומר לנו בעצם, במקרה של סיפוח, מה אנחנו הולכים לעשות? ביממה האחרונה התראיין גם ראש הממשלה הפלסטיני, גם השר הפלסטיני לעניינים אזרחיים. ראש הממשלה אומר לקראת ראשון לשביעי... ראש הממשלה שלהם, כן. הפלסטיני, מוחמד שטייה, הוא אומר, אנחנו נכריז על מדינה פלסטינית עצמאית בגבולות 67, ברגע שישראל תחליט על החלת הריבונות. אנחנו נמצאים תחת מלחמה קיומית לעתיד הסוגיה הפלסטינית. יש לישראל תוכנית אסטרטגית מתוכננת היטב להשמיד את הבעיה הפלסטינית, ולפיכך אנחנו נחושים להתקדם, לא לחזור אחורה, כלומר להכריז על המדינה הפלסטינית. לעומתו אומר השר חוסיין א-שייח, השר שאחראי על כל התיאום מול ישראל בנושאים האזרחיים, אנחנו נעביר את האחריות לישראל בהדרגה, אנחנו נגבה מחיר בישראל על חזרה להיותה כיבוש, וגם אם זה אומר שאנחנו חוזרים למצב שהיה לפני 94, כאשר ישראל אחראית לכל צורכי האוכלוסייה הפלסטינית. דבר נוסף חשוב שהוא אומר, חוסיין א-שייח, אם ישראלים יקלעו לשטחינו, אנחנו נשפוט אותם אצלנו, לא נחזיר אותם לישראל. אבל הוא בו בזמן גם אומר, אנחנו נוסיף להיאבק בטרור. אני מניח שזאת ההתפתחות שצפויה בזירה הפלסטינית לקראת ראשון השביעי. גורם ברמאללה אומר, ישנה תוכנית לפי שעה, לפי שעה היא לא לגמרי מוסכמת. אחד מבחירי הרשות יצא או לירדן או למצרים, יכריז שם על הממשלה הפלסטינית הגולה, ונציגים יצאו מכאן ויקיימו שם את הממשלה הגולה. איילת, התכונן שלך. טוב, אז אנחנו רואים מצעד של חברי כנסת מהליכוד מגיבים כמובן על החלטת בגץ. בראשם שר הבריאות יולי אדלשטיין, שנכווה ממנו רק לאחרונה, אומר בגץ איבד את זה, והוא הופך את עצמו לרשות המחוקקת. צריך להגיד, היה תושב נווה דניאל גוש עציון, כן. נכון, והשופטת בו זמנית, ומכריז יולי אדלשטיין, השר יולי אדלשטיין, שהדרך היחידה לפתור את הסיפור הזה, זה באמת פסקת ההתגברות, כמו ששמענו את חבר הכנסת סמוטריץ' אומר שיש לכך באמת רוב בממשלה גם הנוכחית הזאת. אנחנו רואים גם את חבר הכנסת ניר ברקת מגיב, אבל גם מן הצד השני, יושב ראש מרץ, חבר הכנסת ניצן הורוביץ, טוב עשה שבגץ שפסל את חוק ההפקעה, חוק גזעני שנועד לגזול אדמות פלסטינים. איך הכל עצמם גזענות? איך כל דבר שהם לא מסכים איתו הוא גזעני? לא, אני אגיד לך, כל דבר לוקחים משהו, בכדי להעצים את זה. הרי אם הוא יגיד שזה לא בסדר, אז אתה יודע. אז תוכחים מילים, אתה אומר. כן, אז הוא אומר, גזענות. ברוך, לפני שיוצאים לפרסומות, אנחנו, האייטם הבא, אחרי שנוצאים לפרסומות, יהיה על דומה. אני רוצה לשאול אותך, האם אצל הערבים, האם בדומה, האם בכלל בשומרון, יש התייחסות למשפט הזה של אוליאל, למה שקורה בצד הישראלי על הפרשייה הזאת? זה מעניין אותם? אני חושב שאפילו לא בתקשורת הפלסטינית הרשמית, הכל הוא מוכוון או קורונה או ריבונות. שום דבר. אני אבדוק, אבל לא ראיתי באחרונה. תבדוק את זה, כי זה מעניין אותי לשמוע. לא ראיתי באחרונה. ברוך ידיד, תודה רבה לך. נצא לפרסומות, תכף נשוב. איתנו שניים באולפן עכשיו בקשר לפרשת דומה. אחד, אורי קירשנבאום, ארגון חוננו. ערב טוב. ערב טוב. איילת כהנא, כתבת ענייני משפט. לפני שאנחנו חושבים לאייטם הזה, תגובתו של איילת שקד. כן, היא אומרת, פסילת חוק ההסדרה מוכיחה שוב את חשיבותה של פסקת ההתגברות, והקואליציה הנוכחית באמת מנציחה את הפיראטיות המשפטית של בגץ, כך היא אומרת, מינו שופטים שמרנים, כמו נועם סולברג, השופט סולברג, שהזכרנו את חוות דעת התקפות שלו. שמי, שרת משפטים לשעבר מדברת על פיראטיות של בית המשפט. זה מעניין, אגב, אני תומך בכל מילה, אני חושב שאפילו היא מאוד מתונה. בואו נדבר על פרשת דומה, היום היה יום שקשור, מה קרה בית המשפט? כן. דנים במידת העונש. אז כפי שאנחנו נזכיר לצופים שלנו, אמירם בן אוליאל הורשע לפני כמה שבועות ברצח בני משפחת דוואב שבפרשת דומה, פרשה מאוד מאוד שנויה במחלוקת, גם כמובן בגלל העינויים המאוד קשים שעברו הנחקרים, כולל אמירם בן אוליאל. אבל היום במסגרת הטיעונים לעונש גם מגישה אשתו של אמירם בן אוליאל מכתב לשופטים, בו היא כותבת להם, זה מעשה נורא וקשה שקרה למשפחת דוואבשה, והעובדה שהרשעתם את בעלי, שאגב היא ניסתה לספק לו אליבי במהלך המשפט, העובדה הזאת פשוט מונעת ממשפחת דוואבשה משפט צדק ולהביא את הרוצחים האמיתיים לדין. בנוסף, במסגרת הטיעונים לעונש הביאה הפרקליטות באמת את אחד מהעדים שלה, נאצר דוואבשה, שזה הדוד של משפחת דוואבשה, כעד לטיעונים לעונש, שאומר שמה אנחנו משפחה
שוחרת שלום וכולי. איך הם מסבירים את כל השריפות האלה? תשמעי, אני לא מבין מה היה שם באמת. אוקיי, אז... אבל שם כל הזמן זה נשרפים בתים, נשרפו גם אחרי זה. זה באמת הטענה שבטח אורי תכף ירחיב עליה, הם עשו על זה הרבה סרטונים בהקשר הזה, אבל רק לגבי אותו נאצר דוואבשה שטען שמדובר במשפחה שוחרת שלום, הביאו היום עורכי הדין של בן אוליאל, יצחק באום ואשר אוחיון, יצחק באום ואשר אוחיון, דוגמאות רבות לפוסטים שהוא שיתף בהם, הוא מהלל מחבלים, אפילו מהלל את המחבלים שניסו לפגע ביהודה גליק ולא הצליחו ברוך השם, וטוענים נגד באמת הטענות האלה. אורי קרישנבאום, ארגון חוננו. ערב טוב. ערב טוב. איך אתם מגיבים לכל מה שקורה בבית המשפט בנושא הזה של דומה? תראה, בעצם היום הדיון שהיה היום הוא דיון לא דרמטי מבחינתנו, כמו שאמרו עורכי הדין, ואני חושב שזו אמירה מאוד נכונה. אחרי הרשעה של אמירם, שבינינו הרשעה מחפירה, אמירם לא קשור לאירוע הזה בכל צורה ודרך, אז כל ההליך של הטיעונים לעונש הוא הליך שאנחנו מתקשים לעמוד בו, במובן זה שאנחנו חושבים שיושב כאן הספסל הנאשמים, אדם חף מפשע, אז לטעון לעונשו... אתה חושב עד רגע זה שהוא חף מפשע? חד משמעית, ולא רק אני. אז לטעון לעונשו ולכולת עונשו של אדם חף מפשע זה דבר שהוא קצת קשה אחרי שבית המשפט בעצם קבע שהוא אשם. אבל בכל אופן בדיון היום עלו דברים מאוד מעניינים, לצד כל מיני עניינים משפטיים מורכבים על כמות המעשרי עולם, המצטברים או לא מצטברים, עלו, כמו שהילד הזכירה, הרבה דברים בהקשר למשפחת דוואבשה, ואני חושב שלנו כחברה חשוב לשאול את עצמנו האם באמת החיבוק החם הזה שמקבל את משפחת דוואבשה, שבדיון היום עלה ממש על קצה המזלג, כיף התמיכה בטרור שיש במשפחה הזאת, מכל צד ופינה, כולל... אני לא חושב שתומכים במשפחה. תראה, יש פה דבר שאף אחד, ברור לכולנו שאף אחד לא רוצה להיות מזוהה עם כזה מעשה. אני מסכים איתך. זה מעשה נורא. אנחנו נגד זה, אנחנו יהודים, אנחנו לא עושים כאלה דברים. אני מסכים איתך, אבל אם אנחנו... ולכן אני רוצה לשאול אותך, מה בעיניך הטיעון הכי חזק מבחינתך, שאוליאל הזה הוא באמת חף מפשע? תראה, זה... מה הטענה? הטענה שהוא חף מפשע היא מרובה. כתב האישום מלא חורים וסתירות מפה ועד הודעה חדשה. בוודאי שכתב האישום לא משקף שום אמת עובדתית על מה שקרה שם. הגרסת כתב האישום שמבוססת על ההודעה שהוצאה מאמירם בעינויים, מספרת שהוא היה שם לבדו, שהוא, בזמן שאנחנו יודעים שהיו שם לפחות שני אנשים בזירה, בוודאי שהמרצחים האמיתיים הגיעו ברכב, והמירם סיפר בהודעה שהוצאה בעינויים שהוא הגיע רחוב. יש שלל סתירות. אבל אורי, בית המשפט קיבל את כל טענות הפרקליטות. הוא קיבל, כן, זה כבר מים מתחת לגשר לצערנו. אני מסכים, ולכן הדגשתי שהשלב שאנחנו נמצאים בו עכשיו של הטיעונים לעונש, הוא שלב שבמובן מסוים דנו לתחתונה, אבל כן... רגע, יש לך תגובות? כן, השר אמיר אוחנה, תגובה מאוד שמעלה חיוך. שימו לב, המצב של בית משפט לעומתי הוא מצב בעייתי, מטריד ומציק. אנחנו כמובן מבינים את ההקשר שאליו הוא מתכוון, כאשר השופט מזוז לכאורה דיבר על שר לעומתי, לכאורה דיבר על אוחנה, אבל כמובן הוא הכניס להם חזרה. כן, כן. דודו, רצית להגיד משהו? אני רוצה לשאול אותך, האם כאילו הדרישה של הפרקליטות לעונש של אוליאל, שזה 3 מאסרי עולם ועוד 40 שנה, זה עונש שקיים כנגד מרצחים מחבלים, או זה בא פה כדוגמה קיצונית כלפי... אני לא מספיק יודע לומר, אני חושב שכן דרישות כאלה מצד התביעה מתקבלות גם במקרים של להבדיל אלף אלפי הבדלות של פיגועים כנגד יהודים, אבל נחכה ונראה לפסק הדין, המקרה הזה בהרבה... אורי קרישנבאום, ארגון חוננו, אילת כהנה, מצוינת, תודה רבה לך. אנחנו נעבור חזרה לנושא ביטול חוק ההסדרה, יפעת אריאלי, הכתבת שלנו, ערב טוב. ערב טוב, ריקלין, מה שלומך? בסדר גמור, טוב, אל תהי כזו עצובה. בואי, אפשר קצת לחייך גם. אני ערב קשה להתיישבות, לא ערב טוב כל כך. נכון, מה, את שומעת תגובות, רצון לפעולה, כן, מה את שומעת? כן, בוודאי. בבקשה. תראה, בוא נתייחס באמת לעובדה ש-4,000 הבתים המדוברים נקנו בתום לב, בתים פרטיים של אנשים שבנו בתים, גרים בהם, מגדלים בהם ילדים. הרגשה בשטח היא שבגץ פעם נוספת ממשיך בכיוון השמאלני הקשה שלו ופוגע שוב בהתיישבות. גם במידה ויעבירו שוב את החוק בבגץ, ינסו להעביר אותו, הלך הרוח ששוב בגץ, סליחה, יעבירו את החוק, ינסו להעביר שוב את החוק ברשות המחוקקת, בגץ שוב ינסה ולטרפד אותו, כמו שהוא מטרפד הרבה מאוד דברים שקשורים להתיישבות. מעניין מאוד שהוא לא עושה את זה כשמדובר ביישובים ערבים,
גם בדרום, גם בחברון. הדברים האלה קורים כל פעם, פעם נוספת ועוד פעם למתיישבים, אולי במטרה לייאש אותם. התחושות הן מאוד קשות, אבל מן הסתם ההתיישבות לא הולכת לוותר, והבתים יישארו כמובן על מקומם. הסיפור הזה עוד לא סגור מבחינת המתיישבים. יפעת אריאלי, תודה רבה לך על העדכון. כן, דודו, במשפט, רצית להגיד. יש לנו תגובה של כחול לבן שאומרים, הם מכבדים את הכרעת בגץ, אבל גם הם אומרים, חוק ההסדרה לא חוקתי, נדאג שהכרעת בגץ תמומש. אני מריח בלגן, אני לא יודע מה איתכם, אני מריח בלגן. אני מריחה משבר קואליציוני. ואני מריח עוד דבר, מוסי אומרת לי שהם שומעים, תגידי פרסמות. פרסמות. יפה. ערב טוב לדוקטור שלמה נס, מומחה לפירוק חברות. שיקום, סליחה. אתה ישר הולך... זה היה פרודיאני, אני מצטער. תשמע, לך יש תוכנית לשיקום, אם אפשר בלי צפצופים זה עדיף, לשיקום המשק, לשיקום הכלכלה הישראלית. אני מדייק? זה לא לך, אני ראש פורום שמינה שר הכלכלה הקודם אלי כהן, שישב במשך שבועות, עם כל המגזר העסקי במדינת ישראל, לא ישנו כמה שבועות, ואנחנו תוכנית על שולחן הממשלה, חלק מן היושם, הרוב לא יושם, אם היו מיישמים אפילו 70% מהתוכנית, היו מצילים מאות אלפי עסקים, לצערי המצב לא פשוט, מאוד לא פשוט. בוא תן לנו את ההיילייטים שלך, את הנקודות המרכזיות שאתה חושב, נדמה לי שהתוכנית שלך גם מפורטת ועוברת מתחם מתחם, או מגזר מגזר, אבל בוא, אם נגיד שר הכלכלה ושר האוצר שומעים אותך, וגם ראש הממשלה, מה הנקודות העיקריות שלדעתך צריך להתמודד איתם? תראה, קודם כל בוא נאמר מילת הקדמה, צריך להבין שברמה הכלכלית, משבר הקורונה עוד לא התחיל. וזה למרות כל מה שאנחנו רואים על מיליון מובטלים וכך הלאה, צריך להבין שההשלכות האמיתיות יתחילו בעוד חודשיים, שלושה, אז החברות והעסקים יגיעו לפירעונות של הבנקים וההלוואות, בדברים אחרים, אנחנו רק בתחילת המשבר. ואם לא יתחילו בצעדים מהותיים היום, שיבואו בעצם באמת להציל את המגזרים השונים, אז אוי ואבוי לכולנו. ובקטע הזה, המשבר הזה מנוהל לא על ידי קבינט של שרים וראש הממשלה, אלא על ידי פקידים, אני לא אומר את זה במילת גנאי, אלא כמהות, פקידים, בעיקר במשרד האוצר, שמנהלים את זה, ויש זמן, המשכורת נכנסת בראשון לחודש, אתה יודע, יש זמן. כולם מרוצים, כן. אבל עסקים נמצאים על הקרשים. דודו. אני יכול להביא לך... אבל השאלה היא... אבל דודו אולצמן. השאלה היא, שלמה, תגיד איפה אתה שם את יהבך ואומר, פה צריך לתת, פה צריך לשקם, פה צריך להחזיר אנשים, איפה בדיוק הבעיות? אני אביא דוגמה פשוטה שכולנו מכירים. כי להיכנס למגזר, מגזר, ובאמת סקרנו 14-15 מגזרים וענפים, מהתיירות, מסעדות וכך הלאה, כל אחד זה דברים בפני עצמו. אבל בוא ניקח דבר כללי. המדינה החליטה שאפשר להוציא עובדים לחל"ת. ולכן כל מעסיק שראה את הסיכון לפניו, הלך והוציא את העובדים לחל"ת להקטין סיכונים. עכשיו, האנשים האלה יושבים בבית, לא יודעים אם יש להם עבודה בסופו של דבר, כן או לא, אם יחזירו אותם, יפטרו אותם. הם לא נותנים תפוקה כרגע לעסק אם יושבים בבית, והמדינה משלמת להם דמי אבטלה. במקום לבוא וללכת אחרת, ולהגיד, אנחנו למעסיק, תחזיר את כולם לעבודה אליך, אנחנו נממן את המשכורת שלהם כמו דמי אבטלה, או חלק מהמשכורת שלהם כדמי אבטלה, אבל תהיה לך תפוקה של העובד שיעבוד בעסק, והעובד ידע שיש לו מקום עבודה. זה משפיע על הצריכה שלו, זה משפיע על החיים שלו, זה משפיע על הביטחון שלו, זה משפיע על הכל. ובמקום זה, משחקים משחקים של חל"ת ודמי אבטלה וכך הלאה. עכשיו בואו ניקח דוגמה ענף כמו המלונאות למשל. כולנו מבינים שהתיירים, עד שהתיירים יחזרו לארץ, ייקח זמן. אם אנחנו לא נעשה את זה בצורה של תמיכה הדרגתית, כחלת חלקי או כדרכים אחרות, אז המלון לא יכול להחזיר את העובדים ל-100% תפוקה, כי אין לו. יש מלונות שאין להם תיירים עכשיו. שלמה נס, אני ממש מצטער, אנחנו צריכים להמשיך הלאה. הייתי עובר איתך ערב ערב על כל אחד מהתוכניות, אולי גם נעשה את זה, אבל בשלב הזה אנחנו ניפרד ממך, תודה רבה, וזה חשוב מאוד. תודה. תודה רבה. הבעיה היא רק, כמו שאמרתי, שבינתיים לא עושים מה שצריך בשביל להציל את המגזר העסקי. חשוב מאוד, אנחנו נמשיך לדבר איתך אם ירצה השם. תודה רבה לך. תודה רבה. ערב טוב, נועם בנט. ערב טוב. חוקר קריקטורות של המזרח התיכון, נכון? ערב טוב. מה הבאת לנו? מה באמתחתך? באמתחתנו כרגע זה נושא שמעסיק את העולם, הדיגיטלי ובכלל, וזה בעצם האירועים בארצות הברית,
ואנחנו מוצאים בעולם הקריקטורות משבוע שעבר ניסיון להשוות. בין ישראל לארצות הברית. בין ישראל לארצות הברית, ובעצם להכניס גזענות. הנה אנחנו רואים את זה. אז קריקטורה הראשונה של עימאד חג'אג', ירדני, אנחנו רואים פה בעצם, אם נשים לב לחלק העליון, אנחנו רואים כסדה עם דגלי ארצות הברית וישראל, ומצד שני אנחנו רואים את הרגליים, את הברכיים על הראש. על הפלסטינים ועל השחורים. נכון, אני רק אזכיר, ככה למי שלא מכיר, ג'ורג' פלויד. במיניאפוליס, הברך על חונקים אותו בעצם ובזה הוא מת. על הצוואר. ומצד שני, חלק מהקריקטורות, אנחנו לא נראה את כולם כמובן, חלק מהקריקטורות מדברות בכללי על ההשוואה, וחלק ממש מדברים על מה שקרה בשבת שעברה, עם מיד אל-חלק, אותו אדם עם צרכים מיוחדים שנורא. שנורא. שוגג. נכון. אז גם קריקטורה נוספת, אנחנו רואים של קרלוס לטוף, אני קראתי לזה ככה, אחים לצרה, אנחנו רואים בעצם את מפת ארצות הברית ואת מפת ישראל או פלסטין, כמו שכתוב עליה. ואנחנו רואים פה את האגרוף כזה של, אתה יודע, של החברים, וכמובן הפיצוץ, כן, את האחווה שקורית. מצד אחד השוטר עם האקדח, ומצד שני חייל צהל ככה במבט מאיים, אם נרצה. ונסיים ככה עם אביר בסדר גמור. אז סתם, עוד מילה שאני אגיד על קרלוס לטוף. מפעם לפעם אני מביא אותו לפה. קרלוס לטוף הוא ברזילאי ממשפחה לבנונית, הוא ידוע מאוד ככה באנטי-ישראליות, רבים יגידו גם אנטישמיות, ובקריקטורה שאנחנו רואים עכשיו, של מחמוד ריפאי, בחור ירדני גם, אני קראתי זה אביר הגזענות, כי אנחנו רואים פה מצד אחד, איך הוא קורע, כן. הוא קורע, כן, כמו שהמלכה נותנת אבירות, מצד שני כתוב גזענות על החרב, כמובן שהברך שלו נמצאת באותה תנוחה, כמובן. ובאופן כללי, אפשר להגיד ששני דברים, עוד דבר שמעסיק מאוד, אנחנו לא נרחיב על זה עכשיו מפאת הזמן. אפשר לראות עוד אחת. אפשר לראות עוד אחת, קדימה. שימי, הנה. אז דבר אחרון שאיתו נסיים, אנחנו רואים את דבר, אני קראתי לזה חוסר האיזון, שאנחנו רואים בעצם את הפלסטיני, כמובן עם מלא של זית, רוצה רק טוב, אנחנו רואים גם בגודל, קצת, אם תרצה להבדיל, דוד וגוליאת, כן, אתה רואה את כמה אנחנו קטנים לעומת העוצמה הישראלית, וזה דווקא להדגיש, זה לא להגיד, תראו איך הם חזקים, איזה יופי, אלא איך תראו איך הם מתנהגים נגדנו בנשק כך גדול, אם תסתכלו ככה בפרטים, נשק, יש שם גם סימן של גרעין, כן, להזכיר את הכוח העצום של ישראל לעומת החולשה של הפלסטינים. זה קריקטורה שעולה היום, בעצם להזכיר, ויש עוד קריקטורות רבות שמדברות באמת על עניין ה... אבל באופן כללי רואים שנאה כלפי ארצות הברית יותר? בעקבות מה שקרה לפלויד? ההשוואה היא תהיה בעצם להתנהגות אל האדם במרכאות פשוט, כן? תראו איך עשו, כמו שאמרתי, ליד אל-חלק, ואיך עשו לפלויד, תראו איך המשטרה מתנהגת פה שם לשחורים, ואיך הצבא מתנהג פה לאזרחים פלסטינים. נועם בנט, קריקטורות, מזרח תיכון, תודה רבה לך. דודו אולצמן, היה לך בסדר? היה נפלא. תודה רבה לך. חוץ מזה, שהתגובה של כחול לבן, כשאני רואה וממשיך לקרוא, אני אומר לך שזה רק ההתחלה של האש שמתחילה עכשיו בין הליכוד לבין כחול לבן. בדרך לבחירות. בדיוק. טוב, בוא נראה, אני לא יודע. חברים, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אני אהיה פה גם מחר בערב. עד אז תחשבו טוב, יהיה טוב, ותיזהרו מהקורונה, ולהתראות.